שלום לכל החברים שלי, גם הישנים וגם החדשים. אני רוצה לעשות שיתוף. אני מאוד מאוד מתרגשת. לכבוד השיתוף, נכנסתי לאוטו ובאתי כאן לפארק ירדן. והנה אוכל. לשתף, אני חושבת שזה פעם ראשונה שאני משתפת ככה בווידאו, אבל אני מאוד מאוד מתרגשת. אני מתרגשת. יש. בסוף חודש הזה יש את פסטיבל הג'רני, וכבוד לי להיות חלק מהצוות. אני אהיה במתחם הטיפולי. פעם ראשונה שהייתי בפסטיבל הג'רני, זה היה לפני 4 שנים. בדיוק יצאתי מדיכאון מאוד מאוד עמוק של כמה חודשים, שהיו לי כמו טשטוש. וחבר אמר לי, בואי נלך לפסטיבל ג'רני, יש בירדן. קרו דברים קסומים בסוף שבוע הזה, ודברים מאוד מאוד משמעותיים, וגם משנים חיים עבורי. אז שהוזמנתי השנה להיות חלק מהצוות, הרגשתי כמו מין סגירת מעגל, כמו שאני יכולה לתת חזרה במקום הזה. אשמח להזמין אתכם, עם מי שמרגיש קריאה להגיע לפסטיבל סוף. אני אהיה במתחם הטיפולי ויהיה אפשר להגיע ולדבר ושיחה או שיתוף או כל דבר, או אם סתם סקרנים ורוצים לראות מה זה, גם הולך. אז זהו, אז יש לי את הפריבילגיה שאני גרה פחות מחצי שעה מפארק ירדן. גן עדן, טיול בגן עדן. אז אני קפצתי לפה לעשות את השיתוף, אז בוא נראה לכם את המקום. זה נקודה שרציתי להראות. פה הירדן עובר, או אחד השלוחות של ירדן. ואם נצליח לעבור, ונראה לי אולי שאי אפשר לעבור, בצד השני יש מנהרות שבתוך הבמבוק. וזה ממש כיף. זה כמו how do you say it? Like a maze. זה כמו מייז. אז הבת שלי הצטרפה עליי פה לכיף הזה.
אז ננסה לעבור. אז הנה ירדן, נראה לי שיהיה קשה, נראה לי שלא נצליח. Live for today, falling dries, it's all okay. Live your dreams as true. Anyway, more takes are better. But it doesn't count as a take because it wasn't recorded. Taken. Okay, אז הלכנו לאורך הירדן ויש זרימה קצת יותר מדי חזקה לעבור, אז כנראה שלא ניקח אתכם למנהרות בתוך הסבך בצד השני. את יודעת שאת יכולה גם פשוט לחתוך את זה ואז הם לא ידעו שהיה אמור להיות מנהרות בצד השני. Yeah, but I want to put that part in. What, you stopped it for when I talked to you? No, I just turned it around so you could see you talking. Okay. אז אני רוצה, אז אני חושבת שזהו להיום. ואני מאוד רוצה להמליץ להגיע לפסטיבל, ואם את מתכוונים להגיע אז כדאי לקנות כרטיסים בהקדם, אז זה בסוף שבוע של ה-28 לאפריל, אז בסוף החודש הזה אני אשמח לראות אתכם שם. For today, fallen dries, it's all.